מספרת לו הכל על מה היא מרגישה עליך הכל פרוץ היום ושאין בושה והוא מרגיע ומספר לה את הכל שזה שנים שהוא לא מחפש נשים הוא מחפש אישה והיא בגיל שאין לה זמן לשחק יותר חוץ מכמה טעויות וזה סיפור אחר הם נפגשים ביום ראשון עד אז היא לא תוכל לישון אבל לוקחת בחשבון שזה ייגמר שוב היא תשב ותשחק באש כשנשרוף הכל זה מתבקש ועוד יומיים עד 26 עונים הכל חדש ואז שוב היא תשב ותשחק באש וכשנשרוף הכל זה מתבקש ועוד ימיים בת 26 אז היא שוברת החומות כל יום עוד טיפה תרגיש בנוח התבקש שב על הספה הכל אבל אדיר אדם אתה נראה לי מהמם כזה מחובר לשורשים אבל בלי כיפה אני אביא אותך לאמא בטח היא תשמח נשב בבית בבקרים בלילות נברח אני אוהב אותך המון אני אהיה הפתרון אתה תבטיח שהפעם לא אפול בפח שבת לשחק באש וכשנשרוף הכל זה מתבקש ועוד ימיים עד 26 בונים הכל חדש ואז שוב ותשבת לשחק באש וכשנשרוף הכל זה מתבקש ועוד ימיים אז הוא אומר לה מאמי בואי נדבר דקה תשמעי את משהו מיוחד כזאת מתוקה אבל אמת דבר ראשון אני בזמן האחרון פחות מוכן לזוגיות ולאהבה אז אם מתאים לך ליהנות אבל להסתתר ומוכנה להתנסות במשהו אחר תהיי פה עוד 20 דקות תגיעי בי הרגשות תחזיקי את הלב חזק שלא יישבר כשנשרוף הכל זה מתבקש ועוד יומיים עד 26